היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז גם אני קיבלתי את הטוש, את לק ג'ל, והייתי כל כך סקרנית להתנסות ולראות איך הפיגמנט, איך האיכות, איך המריחה, שווה, לא שווה. אז אם גם אתן סקרניות לדעת, פשוט תמשיכו לצפות. אז זה מה שבעצם קיבלתי, את העת טוש לק ג'ל. דבר ראשון שהסתכלתי ולא אהבתי זה שלא רשום בשום מקום את הצבע, כך שזה די בעייתי. One step gel, זה מה שרשום כאן, לא רשום כאן מספרים, אבל לא רשום את הצבע, בניגוד ללק ג'ל שאנחנו רואות את הצבע ואנחנו יודעות מה קונות, או אפילו אם אתם שמות את זה בשימוש על השולחן אתן לא יודעות. אז כאן אני כבר צריכה לסמן לי איזה צבע יש לי בטוש הזה. אני שתיים פתחתי, אבל אני רוצה שתסתכלו מה קרה כשאני פתחתי את הראשון. אז הצד הזה בעצם זה המכחול, והצד הזה אנחנו מסובבות ומוציאות את הצבע. אבל בואו נסתכל רגע על המכחול. אם את מקצועית, את מיד תסתכלי ותראי שאין בכלל מה לדבר על מוצר כזה ללקוחה. זה לא מכחול עבודה למריחה של לק ג'ל. אם אני מתלוננת על המכחול של לק ג'ל, כי אני היום עובדת עם מכחול חיצוני שהוא הרבה יותר נוח לעבודה, במיוחד בפינות, אז בטח מאוד קשה לעבוד עם מכחול כזה ולאורך זמן, לאו דווקא בשימוש ראשוני. עכשיו מה שאני עשיתי, התחלתי להוציא את הצבע וסובבתי וסובבתי וסובבתי, והצבע יצא אחרי הרבה זמן. בראשון הוא יצא מהצד, בשני הוא יצא במרכז, כך שזה גם משהו שצריך לקחת לתשומת הלב. ואני מנסה להוציא ועדיין זה לא יוצא, זה לא יוצא. אז אני כבר נכנעת פה. אני אראה לכם במה שכן הצלחתי להוציא. זה השתמשתי בו אתמול, אז אתן רואות שהמכחול כבר משומש, ובזה ניסיתי היום בבוקר. זה תמיד מטעה אותי, אני חושבת שהפתיחה מכאן. ניסיתי היום בבוקר וזה באמת יוצא במרכז. אז זה מה שקיבלתי אתמול. עכשיו התחלתי להתעצבן, למה? כי המכחול לא ישר, תסתכלו, הוא עקום, המכחול לא ישר, ואני לא יודעת, בתור מקצועית, אם אני מניחה פה, אם תסתכלו טוב פה בקצה, השיער לא מגיע, מה שאומר שאני צריכה ללכת עוד פעם לנקודה הזאת. בקיצור, מכחול כזה זה לא מכחול עבודה, זה מתאים יותר לחובבת ציפורניים. מי שעושה לעצמה לבד בבית יכולה לעבוד עם זה. עכשיו אני אראה לכם מההתחלה איך אני בעצם עובדת עם זה. הדבקתי טיפס בשביל להראות לכם את זה על ציפורן, ואני הולכת למרוח. אני כבר לא מדברת על זה שזה בלי בייס וזה בלי טופ וזה מתייבש רק במכונה, אני מדברת על אופן השימוש, שבאמת כואב להתפתות לדבר כזה ואחרי זה להוציא את הכסף ולהתאכזב, כי לשימוש מקצועי לא הייתי נוגעת בזה. אז אוקיי, אז אנחנו כבר מבינות שמפה אנחנו מסובבות את הצבע. השאלה איך אנחנו יודעות את הכמות, שזה עוד משהו שזה מאוד קשה, כי כשאני לוקחת לק בבקבוק אני יודעת לנגב ולהוציא את הכמות שאני צריכה לציפורן. פה אני לא יודעת, אני יודעת שכל סיבוב יש לי עוד טיפה של צבע, זה יכול להפסיק לי באמצע הצבע ואז עוד פעם להפסיק ולסובב, ויש לי עוד הרבה מאוד אצבעות בשביל לעבוד עם זה, אז זה פחות נוח גם פה. אז אני, יש כאן קצת צבע, אני אתחיל במריחה ואני אתאפס קצת יותר למעלה, מכיוון שהמכחול לא ישר אז זה לא נותן לי באמת. אתן רואות, פה הוא מתקרב יותר ופה הוא מתקרב פחות, ואז אני צריכה ללכת לכאן, להטות טיפה, או מהצד הזה יותר נכון, ולדחוף מפה כדי שזה יהיה יותר ישר. בגלל שהמכחול לא ישר, הוא לא נותן לי את האפקט נכון. עכשיו תסתכלו כמה חומר יש פה והוא נוזל, זה משהו שיכול לנסוע לכיוון האור, כי אין לי כאן שליטה בחומר, אני לא באמת יודעת למתן כאן את הכמות, כי ברגע שסובבתם החומר כבר יצא. אז אני, אם אני צריכה לנגב ולהוציא חומר, אני אגמור מהר מאוד את הכמות שנמצאת לי כאן בטוש. אז אני אמשיך, אני אוריד קצת מהחומר שנמצא
בקטיקולה למטה, ופה אני אכנס בעדינות, ואני רוצה להגיד לכם שיש מלא חומר, וזה לא בגלל שסובבתי הרבה, אני בקושי סובבתי. ופה זה מאוד לא נוח לי עם המכחול הזה. אני חושבת שזה יהיה דבר נפלא לחובבות, אבל לא למקצועיות. אוקיי, זה מריחה ראשונה של הצבע. אני מאוד מוכזבת מהצבע. בדרך כלל בצבע אדום הפיגמנט הרבה יותר חזק, כמעט ואין פה פיגמנט. מה שאומר, אני לא בטוחה שבשכבה שנייה יהיה לי אטימות, וזה משהו שממש לא אהבתי. מילא לקבל את זה בצבעי ניוד או פסטל, אבל בצבע אדום, לקבל פיגמנט כזה בשכבה ראשונה, זה חבל מאוד. ותראו, יש כאן מלא חומר, ועדיין אני מורחת, והפיגמנט עלוב, תסתכלו, פשוט עלוב. ואני לא לוחצת חזק, אני ממש מלטפת את הציפורן. אין פה כמעט ופיגמנט. אני אכניס את זה למכונה ונראה מה קורה. טוב, זה יצא מהמכונה, ואני רוצה להגיד לכם שזה יצא יבש לגמרי. תסתכלו את הנזילה כאן, זה בגלל שאין שליטה. פחות יש שליטה בטוש מאשר בלק ג'ל. אני אמשיך לשכבה שנייה, אני לא אסובב עוד, אני אסתפק כרגע בכמות הזאת. אם אני אצטרך, אני אשים עוד. אני אנסה שוב לראות אם אני מקבל את התימות, וזה מה שמרגיז אותי, זה שבגלל שהמכחול לא ישר, אז ההנחה פה מעצבנת. וואי, זה ממש מעצבן, כי אני צריכה לעמוד בקצה של המכחול כדי להגיע לכאן, ובינתיים אני עלולה לקבל נזילה. אני אלך לכאן ועוד פעם, אין לי פה חומר, אז אני אסובב עוד טיפה כי אין לי חומר. למרות שיש לי בצד השני, אני אנסה לקחת אותו. אבל עדיין, תסתכלו, כל מריחה אני רואה את השקפקפות, ומצד שני אני לא יכולה לשים שכבה עבה, זה לא יתייבש טוב במכונה. אז אני אעשה עוד שכבה ואני אראה איך זה יתקבל, כי אני לא רוצה למלא פה עוד חומר. השכבות אמורות להיות דקות ולא עבות בלאג ג'ל. פה בכלל ברח הפיגמנט, אני רואה. זו שכבה שנייה, ותקשיבו, זה יבש לחלוטין, זה כזה כיף, בלי בייס ובלי שום דבר. אז אני אוציא עוד טיפה חומר. אני לא רואה אם החומר יוצא. הנה, אתן רואות פה בקצה, הנה יצא חומר. אני לא אתחיל מהקטיקולה, אני אתחיל לשים אותו פה, ואני אתאפס למעלה. וזה מה שמעצבן אותי פה, בגלל שהמכחול הוא לא ישר, הקטיקולה לא יוצאת יפה. צריך להתאמץ פה כדי באמת לתת כיסוי מההתחלה. והנה, השכבה הזאת נתנה לי את האטימות, בגלל שהפיגמנט פה בגוון הזה הוא לא אטום. צריך שלוש שכבות. תסתכלו איך זה נראה, עכשיו זה נראה יפה. ואת זה אני אכניס שוב למכונה. עכשיו, מה עושים עם הצבע שנשאר לנו על המכחול? מה שאני חושבת שצריך לעשות זה לא לסגור את זה עם המכסה, אלא פשוט לנגב את זה ולסגור את המכסה. כי אני לא הייתי מכניסה מכחול שהוא מלא בצבע וסוגרת אותו עם הפקק. אז אני אקח פק כותנה ואני אנגב את הצבע, שממש חבל שזה הולך לאיבוד, בניגוד ללק ג'ל שזה בחיים לא יהיה, ואני אסגור את זה עם המכסה. וזה יצא מהמכונה, כמו שאתן יכולות לראות, זה יבש לחלוטין ומראה חלק, כאילו שמתי טופ, וזה ממש כיף. בעצם המסקנות שלי אחרי שראיתן את ההתנסות שלי על הציפורן, אני מחלקת את זה לשניים. יש את החובבות ציפורניים, לקוחות שאוהבות לעשות לבד בבית ולא נזקקות לשירותים של מכון ושל בונת ציפורניים, ויש אותנו המקצועיות שאולי זה יכול לשמש אותנו לתחליף במקום הלק ג'ל.
אז קודם כל אני אחלק את זה, אני אחלק את זה, ואני אתחיל עם החובבות ציפורניים. אני חושבת שבשביל חובבת ציפורניים זה פטנט נהדר, קל, מהיר ומדהים. לא צריך כאן להתאמץ כל כך הרבה, פשוט מסובבים, הצבע יוצא ואת יושבת בשקט בבית, בלי לחץ. למשל לנו יש המקצועיות על שולחן העבודה ומורחת יפה את החומר, זה מחזיק זמן, כמה ימים, שבוע, שבועיים, זה נהדר, תמיד את יכולה לחדש את זה בבית. אין כאן משהו שאת צריכה יותר מקצועי שאת מקבלת במכון, זה באמת לדעתי הכי מתאים לחובבת ציפורניים. זה תחליף הרבה יותר נכון מלאג ג'ל, את מוותרת גם על הבייס, את מוותרת גם על הטופ, את מוציאה את הידיים אחרי שכבה שנייה, שלישית, תלוי בפיגמנט של הצבע, והכל יבש והכל מבריק, וזה מאוד כיף, כי אם יש לי אירוע בערב ואין לי זמן ללכת לסדר ציפורניים ואני מורחת את זה, תוך 10 דקות סיימתי, פשוט פטנט מדהים. אבל למקצועיות אני הייתי פחות ממליצה, אני אישית לא אשתמש בזה ללקוחות שלי, אני כבר יעדיף את הלאג ג'ל, מהרבה סיבות. קודם כל, מקצועית צריכה לקנות מלא גוונים. אני לא רואה את הגוון של הצבע, גם פה, אפילו באיפור, תמיד יש כאן את הגוון של השפתון. כאן אין, מלבד מספר ו-One Step Gel, אין את הצבע. לכן כל טוש אני אצטרך לקנות, אני אצטרך פה לשים את הצבע, לייבש את זה, ושזה יהיה לי מוכן על השולחן, ואז אני יכולה בקלות לראות אם זה אדום, אם זה הוורוד, או אם זה הכחול. זה הדבר הראשון שמאוד הציק לי בהתחלה, כפי שראיתם גם בסרטון, כשפתחתי את הטושים. הדבר השני זה הפיגמנט. בדרך כלל, פיגמנט שהוא אדום, כחול, ירוק, הוא פיגמנט חזק, שמספיק שתי שכבות, את לא צריכה יותר. וכאן הייתי צריכה יותר משתי שכבות, וזה קצת הצבן אותי, לא מבחינת האובי, כי אין לזה אובי, אלא מבחינת זמן עבודה. מה שחובבת ציפורניים יכולה בכיף שלה למרוח גם 4 שכבות, לקבל פיגמנט ממש אטום. פה זה דורש ממני לעשות עוד לכל הציפורניים ולייבש במכונה, וזה זמן עבודה מאוד מאוד יקר. מה שאין לי את זה בלאק ג'ל, כי בלאק ג'ל אני מורחת 2 שכבות לק אדום, וזה בסדר, וזה אטום לחלוטין. הדבר השני, השלישי, זה המכחול עצמו. המכחול עצבן אותי שהוא לא ישר. אז היה טוש אחד שהוא כן היה ישר. הטוש השני שפתחתי לא היה ישר. ודווקא השתמשתי בסרטון בשיער מכחול שלא היה ישר, כדי שתוכלו לראות. ואז זה מהווה לי פה, זה סוג של בעיה, כי אני צריכה יותר להיזהר ויותר לבוא מהכיוון הזה, וזה מעצבן, כי בסך הכל מכחול עבודה זה הידיים שלנו, וזה לא משנה אם המכחול נמצא בתוך בקבוק או אם אני עובדת עם מכחול חיצוני. אני צריכה מכחול שהוא כמו שצריך, יעשה לי את המריחה טובה, המריחה כיפית, שלא תטעו, המריחה מאוד כיפית, אבל הדיוק בקטיקולה, מה שנדרש ממני כמקצועית, קצת יותר קשה. זה לא שזה בלתי אפשרי, זה קצת יותר קשה, וזה קצת עצבן אותי. אז זה עוד משהו שלא אהבתי בטוש לק. דבר נוסף גם, ברגע שסיימתי להשתמש, והנה אני רואה פה, למרות שניקיתי את המכחול, אני פותחת אותו אחרי כמה ימים, כשאני מצלמת לכם כאן את הסרטון, והוא מלא בצבע. זה משהו שאני לא אוהבת, כי אז באמת הכל פה מתלכלך, אז הצבע ממשיך לצאת למרות שלא סובבתי פה, וזה לא אהבתי, וגם חבל על הכמות של הצבע שיוצאת, כי בסך הכל שאני עובדת עם בקבוק שלק, אני מנגבת את הפייה, ואז אני מורחת ומחזירה את זה בחזרה לבקבוק. פה זה קצת בעייתי, כי הצבע ממשיך לטפטף לי כאן ולצאת, וממש לא אהבתי את זה. דבר נוסף ואחרון, זה שבאמת, כמו שאתן רואות, קיבלתי 3, וניסיתי 2, אחד פתחתי בקלות, פשוט סובבתי והצבע יצא, השני קצת היה לי יותר קשה, בשלישי זה כבר לא יצא בכלל. כמה שאני מסובבת, הצבע לא יוצא. אז אני לא יודעת, זה פאק בייצור, זה פאק במכחול עצמו, אני לא יודעת, אבל צריך לקחת את זה בחשבון כשאתם הולכות וקונות, ואתם לא יכולות לפתוח ולפתוח את המכסה ולהתחיל לסובב בחנות או לא משנה איפה, ולראות באמת אם הצבע יוצא. לקחת בחשבון שיכול להיות שסתם שילמתם כסף, ואז תתחילו להתעסק עם החזרה, כי באמת הצבע לא יוצא. אז
אחרי שמניתי לכם את הפלוסים ואת המינוסים, אני באמת חושבת שזה מתאים הרבה יותר לחובבת ציפורניים. פחות הייתי ממליצה למקצועית להשתמש. אני אישית יכולה להגיד לכם עליי, אני בטח לא אשתמש בזה ללקוחות שלי, אבל חובבת ציפורניים זה פטנט חבל על הזמן, ואם אני הייתי לא מקצועית בתור לקוחה, הייתי קונה טטוש ומשחקת עם זה בבית, ופשוט נהנית שתוך 10 דקות יש לי ציפורניים מדהימות עם צבע חלק, מבריק, ואני חוסכת את הטופ, אני חוסכת את הבייס, אני לא צריכה, גם אם אני צריכה להחליף כל כמה ימים, כי נגיד זה התקלף או משהו קרה, זה בסדר, זה עדיין קל לשימוש. זהו, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.